של אבנסטון. שלום ילדים וילדות, קוראים לי פרופסור אבנסטון. אני ארכיאולוג וחוקר. טוב שבאתם, בדיוק בזמן. רגע לפני שיבנה מתמלאת בבניינים חדשים, יש לי משימה דחופה, לחפור מתחת לתל יבנה ולגלות את מטמון הזהב שטמון פה. אבל איש אינו יודע היכן בדיוק. רוב חבריי הארכיאולוגים פשוט חופרים באדמה, אבל אני פיתחתי שיטה חדשה. אני מדבר עם האבנים. כן, כן, כל אבן, אם מקשיבים לה היטב, יודעת לספר סיפור ולגלות סודות היסטוריים מרתקים. ברחבי התל פזורות אבנים שאפשר לדבר איתן. בכל אבן יש חידה, ורק אם נענה נכון על כל החידות של כל האבנים, נוכל למצוא את המטמון. בואו נפסיק לחפור, כלומר נתחיל לחפור ונצא לדרך.